בוקר טוב לכולם! להתעורר! סקסס על הבוקר! אתה יודע שיש אנשים שקמים בלי אנרגיה בבוקר? אתה יכול להבין כזה דבר? שקמים בלי אנרגיה? כן, אתה פעם ראית את סרגי באיזה אנרגיות הוא מגיע לבוקר? חבל על הזמן. אין דבר כזה. זה כאילו הבטריה זה 120%. סוס עבודה. חבל על הזמן. מה שלומך? שמעתי איזה משהו אתמול, קיבלת... יש פה את אלעד אדר, נאמבר 1. מה העניינים? איך עבר השבוע? שבוע עובדים. היה משהו חדש? לא נראה לי. שום דבר. לא יודע. הרשת גועשת ורועשת, מר אריה טוקר, וכולם שואלים אותי, מה אריה עשה? מה הוא עשה? מה הוא עשה שהביא אותך למצב הזה? לא עשיתי שום דבר. נכון. אז היום אנחנו נדבר על מה אריה לא עשה מיוחד. זה כמו באח הגדול, כשאתה מתחת לרדאר, אז אף אחד לא מעמיד אותך להדחה, אז אתה פשוט נשאר. לגמרי. אז אם אתם רוצים לדעת, היום אנחנו הולכים לחקור את אריה, אני הולך לשאול אותו שאלות שלא נשאלו מעולם. מעולם? כן. אני אפילו לא יודע, לא תכננו שום דבר. הם כל כך לא נשאלו מעולם, שאפילו אני לא יודע מה אני אפילו שואל. אבל מה שבטוח שיהיה מעניין, ודרך אגב, עוד יותר מעניין מזה, החלטתי, כי אני לא שואל את אריה היום שום דבר, מאחר ואני מנהל פה את התוכנית. כן. אתה רק האורח היום בתוכנית. אתה פה, אבל אתה רק אורח ולא... אני רק אורח? נכון. טוב. אז אני פותח את מסך השאלות, בגלל זה אני ככה עושה לכם קלוז-אפ למסך, ואתם מוזמנים לשאול שאלות נוקבות. את אריה טוקר. לא, התכוונתי אליי, אבל אתה נדחף כרגיל. מה אתם רוצים לשאול אותו? ואני אשמח לשאול אתכם אותו בשמכם. בשידורך. בעילום שם, חיה ומיכאל. לא יודע איך זה, ויש פה את סרגי. נכון. בית יהושע. לגמרי, בית יהושע בעיקר. בית יהושע. א', בית יהושע, אתה יכול לקרוא. א', בית יהושע. טוב, מה שלומך? מדהים. אריה, ספר לי רגע. תגיד לי. כן. איזה תלמיד היית בבית ספר? איזה תלמיד הייתי בבית ספר? בקושי סיימתי בגרות. וואלה, יש מלא מוכר. כן. אבל יש לך בגרות כאילו? יש לי. אתה מתנשא עליי עכשיו? לא. טוב. והשתחררת מהצבא. כן. מה הדבר הראשון שעשית? פתחתי עסק. זה מה שעשית איך שהשתחררת מהצבא? כן. זה לא טבעי, מה עם טיול בחול? עשיתי את הטיול בחול בזמן שהייתי בעל עסק. אבל עשיתי טיול איך זה יכול להיות? היו לי עובדים טובים. היה לך בזמן שהיית בצבא או בזמן שהיה לך עסק עשית את הטיול בחול? לא, בזמן שהיה לי עסק. עשיתי חודש, טסתי לחודש. חודש לחול, יפה מאוד. איזה עסק היה לך? הייתה לי חנות ריצה מקצועית, חנות שמתמחה בהתאמת נעליים אישית לפי מבנה. אתה יודע שאני הייתי בבאר שבע השבוע וזכרו אותך, סיפרתי אריה טוקר, הוא אומר לי, מי? זה שהיה לו פה חנות נעליים, לריצה? מי זה אמר את הדבר הזה? קובי מאנרג'י, שיש לו... הוא היה קובי אילוז. נכון. הוא היה בהרצאה. כן, עולם קטן. כן. קטן, קטן. יפה, אז... האמת שהמון זוכרים והמון מצטערים ומזהים את ה... למה לא באו לקנות כשהיה צריך לקנות? מזהים את הפנים שלי, היה הרי כתבה עליי בערוץ 10, בחדשות 10 עם אושרת קוטלר. באמת? למה? כן. יזם צעיר שהלך בזמן מיתון, פתח עסק, השקיע כסף בבאר שבע. וואלה. חנות פרימיום, כן. אתה יודע שזה פעם ראשונה שאני שומע את זה? מה זאת אומרת? היה גם את הפנים שלי בדף הראשון של ממון, בידיעות אחרונות. לא נכון. נגיד לך, ממתי היו מתים עליי, למה? באתי לשם בהתחלה, עוד לפני שפתחתי את העסק, בשביל לבנות תוכנית עסקית. כאילו שמעתי, מתי, עוזרים לאנשים, בסוף הצטערתי. סתם, אבל באתי כאילו לשם, הם ראו את הגיל שלי, הייתי בין 21 או אפילו 20 בקצת, 21 נראה לי כבר היה. ואמרתי, אני הולך לפתוח עסק, הם שמעו את הסיפור, שמעו את הזה, ומאותו רגע הם מתים עליי. לקחו עליך חסות. זה ממון ידיעות אחרונות, חדשות 10, חדשות קוטלר, כל מיני דברים כאלה. אז היה נחמד גם... אתה אומר, היית סלב עוד לפני שהיית סלב. כן. גם קיבלתי מימון כזה בערבות המדינה שהלכתי ועזרו לי וכל מיני כאלה, אז זה מה שקיבלתי כאילו. מדהים. וכמה זמן היה לך את העסק? ספר קצת... כמעט 3 שנים. איך הלך? בהתחלה היה ממש קשה.
הגעתי, הרי אני התחלתי את סקסס בתור לקוח. כאילו הכרתי את סקסס ואותך בתור לקוח. והגעתי אחרי חודשיים של פעילות, אני זוכר. 25 אלף שקל מחזור בחודשיים הראשונים. שכמה הוצאות היו? רק 17 אלף היה שכירות. איפה עובדים, ספקים... נו, אז נשאר לך עוד כסף, לא? נשאר לי עוד 8 אלף שקל. כן. בדיוק. והיה לקוח מרוצה של סקסס, יואב דריאל. הוא היה מעצב פנים שלי. של החנות, היה לקוח, אמר לי, תבוא, יעזרו לך. הגעתי, אמרת לי, יאללה, תוציא את הצ'קים. תכתוב, תכתוב. הוצאתי. האמת שזה, אריה באמת היה בחור צעיר, ומהיר החלטה. אתה יודע, בדיוק היום העליתי טיפ שאני אוהב אנשים מהירי החלטה. ואני חושב שזה גם משהו מראה על יכולת של בן אדם באופן כללי. שמה? מישהו שהוא מהיר החלטה. אתה יודע, מבחינתי... בוא לא נבלבל בין מישהו שהוא, בוא נגיד, לא בודק את הנתונים ופזיז לבין מהיר החלטה. מהיר החלטה זה מישהו רואה שנכון והוא סוגר, הוא לא צריך להכניס ספקות, הוא סומך על עצמו. נכון. אז באמת היית ממהירי ההחלטה, ו? התחלתי ייעוץ תוך 3.5-4 חודשים, משהו כזה, כבר ריבעתי את המחזור. התחלתי להגיע ל-100, 120, 125, פתאום לימדו אותי איך לעשות שיתופי פעולה, הלכתי, סגרתי שיתוף פעולה עם הולמס פלייס. היה איזה אוניברסיטה גם שהיינו שולחים אותך, נכון? נכון, היה את הולמס פלייס שסגרתי שם שיתוף פעולה רק על הפנים היפות שלי, מה שנקרא, באתי, אמרתי, יאללה, אני רוצה לעשות איתכם... זה לא על הפנים היפות, אני רוצה להגיד לך משהו, אתה יודע? אנחנו בייעוץ, היום אתה כבר רואה את זה בצד הזה, יש המון אנשים שאתה בא ואתה מדבר, ואתה מציע להם רעיון, אתה אומר כן, כן, רעיון טוב, ואז הוא חוזר הביתה, לא עושה כלום. נכון. אתה פשוט אמרו לך, והלכת. עכשיו, אולי אתה חושב שזה מסובך, או אנשים חושבים שזה מסובך. זה הכי קשה בארץ, אתה נכנס למקום שזה נחשב כאילו, אתה יודע, זה רשת גדולה. אבל אתה מסכים איתי שזה... אתמול פתח את העסק. כן. ואתה עומד מול המנהלת, ואתה אומר לה, אנחנו הולכים לעשות עסקים ביחד. זהו. וזה 80-90% בנכונות שלך לבוא ולסגור את הלקוח, נכון. ו-10% באמת במה שיש לך. נכון. אני יכול להגיד לך שרק הפעולה הזאת שלמדתי איך לעשות את זה בצורה נכונה וטובה, הכפילה או של שלי את העסק. למה? כי כל הזה מועדון ענק עם 2,000-2,500. חבל על הזמן. ישר פותח לך את הזה. כן, הייתי הולך ועושה חלוקת שוברים, למדתי מה זה מוצר מבוא. והלכתי, עשיתי חלוקה של שוברים. מי שלא יודע, מוצר מבוא זה משהו שאתה נותן לבן אדם טעימה מהעסק שלך, משהו שהוא או חינם או עולה ממש קצת, ואתה בעצם נותן לבן אדם לראות מה העסק שלך עושה. אז מה היה שירות מבוא שלך? חילקתי לסטודנטים 100 שקל מתנה לקניית נעליים. וואו! והיה לי את המוצר מבוא הכי גדול, שזה בדיקת התאמה לנעליים לפי מבנה כף רגל. זה שרצים על הליכון? רצים על הליכון, מצלמה, טלוויזיה, הליכון, מנתחים את התנועה. הייטק. זה הייטק של שנות ה... היום זה כבר... של שנות ה-2000. היום משתמשים עדיין בזה או ש... כן. כן? מדהים. משתמשים, תמיד הטכנולוגיות שכבר מתפתחות, היום יש תוכנות שאתה יכול לחשב את הזווית בדיוק, אתה יודע, כל מיני דברים כאלה. אנחנו היינו עושים לפי העין. וואלה. זה כמו שכמו המרוקאיות שמבשלות, לפי העין. לפי הזה, כן. בדיוק, אז לפי העין היינו עושים. יפה. אוקיי, ו? אז מה נהיה עם החנות? אז למה עד היום אין לך את החנות בעצם? למי שלא... תראה, זה לא שהפסדתי שם כסף, זה לא שהיה לי איזשהם בעיות בבנק, אני יודע מה, צ'קים חוזרים, חובות לספקים או כל מיני דברים כאלה. לקחתי כסף תחמד הביתה, אבל זה לא היה מספיק. זאת אומרת, לא הרגשתי שאני... שזה משהו שהוא נכון עבורי. זה כאילו היה טוב, היה נחמד, היה... תשמע, התמודדתי 3 שנים מגיל 21 עד גיל 24, עם הרבה מאוד כסף בין הידיים, עם לחץ שהרבה מאוד בעלי עסקים ביום יום מרגישים אותם. אני הרגשתי את זה בגיל נורא צעיר. בוא נגיד שאני מאמין שמי שצופה בוובינר, אתה יודע, אני רואה פה את שרון ואני בטוח שהוא חווה את אותם דברים כמוך. זה לגמרי. ואת רון שבטוח גם, אתה יודע, אין בעל עסק שלא עומד בלחץ, אז מה, לא עמדת בלחץ, אז ברחת? לא, זה לא שלא עמדתי בלחץ. אני אומר, התמודדתי עם הלחצים האלה, התמודדתי יפה ואמרתי, בואנה, מה שאני מצליח לקחת בקונסטלציה שבה בניתי את העסק, לא הייתי מרוצה מזה. וכינסתי את ההורים, הייתי באיזושהי צומת דרכים של אני לא יודע מה אני עושה, אם אני ממשיך להתגלגל כמו שאני, או שאני פונה לדרך אחרת, והתקבלה החלטה כואבת באותו יום. גם הייתי ילד מפגר, לא חזרתי לייעוץ אחרי שנתיים ואמרתי לך אלעד איך אני מוכר את העסק, מה אני עושה, פשוט סגרתי את הדלתות והלכתי.
מכאן נוצרו חובות, ומכאן פשטתי גם את הרגל, ו... והתחלתי תהליך מאוד כואב של 4.5 שנים. חשיפה, חשיפה. אתה בעצם פושט רגל, ארי? הייתי. היית? זאת אומרת, גמרת עם זה. כן, סיימתי את זה. גם את זה, שילמת. בסוף שילמת, לא עזר. בסוף שילמת. שילמתי, סליחה, לא עזר כלום. אבל גם, אתה יודע, סגרתי את העסק וכל זה, לא נפלתי. אני תוך שבועיים כבר הייתי במעגל העבודה. חזרתי חזרה לנייקי, לאיפה שהייתי. רק בתפקיד יותר בכיר, המשכתי לעבוד, לעבוד חזק, רציתי להתקדם שם ופשוט שמו לי קצת רגליים שם, מי שיודע בארגונים גדולים אין מה לעשות זה יש קצת פוליטיקה יש קצת פוליטיקה ויש אנשים שהבטיחו להם, אנשים ששמרו להם וכל מיני דברים כאלה ורציתי מאוד לחזור לעולם העסקי הייתי כאילו, אתה יודע, גם מגיע לסדנאות של סקסס לומד משהו בסדנה, יום אחרי זה מיישם בעסק ובום עושה כסף אתה יודע, זה היה נראה לי כלים מדהימים, גם עשיתי את המכללה, קורסים במכללה וזה פתח אותי לכל כך הרבה דברים שאמרתי, אני חייב לעזור לבעלי עסקים, אני רוצה לחזור לעולם העסקי, זה המקום שלי. אתה יודע ששמתי לב, יצא לי לדבר גם עם כמה לקוחות. אתה יודע מה, אתמול היה פה בחור בשם גרגורי, אף אחד לא יודע במי מדובר, אז אני יכול להגיד. הוא גם היה לקוח שלנו פעם. ואולי הייתי בקשר הרבה שנים, הוא רצה לבוא, והוא ממש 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 רוצה לעזור לאנשים. כאילו מה שבוער בו, הוא היום בן 50, הוא אומר, תשמע אלעד, היום מה שחשוב לי זה פשוט לעזור לאנשים, כאילו, לא משנה לי אם זה דרך ייעוץ או להיות מורה בבית ספר, הוא אומר, מאז שאני זוכר את עצמי, אפילו בגיל 15-16 בוער בי הדחף הזה, ואני שמתי לב שיש מכנה משותף, בכולנו יש את הרצון לעזור. הפי 10 ממה שאנחנו יודעים לבקש עזרה, אתם אנשים קשה להם לבקש עזרה, אבל מאוד מאוד רוצים לעזור. אני יכול להגיד לכם שאתם לא חייבים ללכת להיות יועצים או מאמנים, אפשר פשוט להתנדב באיזשהו מקום ולעזור לאחרים, באמת. שלא היה לנו מתחרים. לא, אתה יודע, להפך, מי שרוצה להיות יועץ שיבוא לפה, אנחנו מתחילים מרתון יועצים שבוע הבא. נכון. אבל זה לא הנקודה, הנקודה היא שבאמת בוער באנשים הדחף לעזור, אז מה עשית עם זה? אני מכיר את הסיפור, אני פשוט דובב אותו. אתה מכיר את הסיפור? יצא לי, טיפה. שלחתי מייל לאלעד, אמרתי לו, תשמע, אני רוצה לבוא... בעודו עובד ביניי. אני רוצה לבוא לעבוד בשבילך. הוא ענה לי פעם ראשונה, תסיים את הקורסים שלך ואז נדבר. לדעתי אתה זוכר לו, ניסית למסבס אותי כזה. לא ויתרתי. אמרתי לו, תשמע, אני אסיים את הקורסים שלי, אבל אני רוצה לדעת אם יש לך מקום לקלוט אותי. והוא ראה את ההתעקשות שלי, מה שנקרא, הוא אומר לי, טוב, תקווה עם המזכירה, קבעתי איתה, היה רעיון עבודה, היה סוג של רעיון עבודה כזה. הוא אומר לי, על בן אדם כמוך אני לא אגיד לא, בלה בלה בלה, הוא קרא לי... זוכר ששאלת אותי, אתה זוכר מה ששאלת אותי? לא. שאלת אותי אם יש לי כרגע עבודה בשבילך, כי אמרתי לך שאתה לא יכול להתחיל בתור יועץ, תצטרך לסיים את הקורסים ואת ההכשרה. כן. ואז אמרת לי, במה אני אעבוד? אמרתי לך, נמצא לך משהו. שאלת, יש משהו ספציפי כרגע שאתה צריך, אמרתי לך לא, אנחנו לא צריכים כרגע עובדים, אבל אל תדאג, אמרת לי שיש לך איזה שבועיים עד שאתה מודיע ועוזב, כי אתה עוזב יפה. אמרתי לך, עד שתבוא כבר נמצא לך מה לעשות, וזה אחד הדברים החשובים, אתה יודע, הרבה פעמים בחיים, יש פה לא מעט בעלי עסקים, אנחנו נתקלים באנשים שאתה רואה שזה בן אדם ששווה להשקיע בו, בן אדם שהוא עם כישרון, גם הכרת אותך בתור לקוח כאחד כזה מיישם, שזה כבר סימן טוב, ו... ואנחנו פה תמיד עובדים בגיוס עודף. פעם שמעת אותי אומר לא לעובד, מישהו שבא והוא מתאים והוא רוצה לעבוד. אתה תגיד לי, חלמת על הרגע הזה לפני 3.5 שנים שבאתי אליך למשרד בנתן ילין מורשת? בחיים לא. בחיים לא האמנתי שאני אהיה פה במעמד הזה, בדבר הזה. וזה בזכותך. אני כאילו, תרצה, תוכל לשאול אותי דרך אגב כל שאלה שאתה רוצה, אפילו שזה הרעיון שלך. לא, אבל משהו ככה שאלה לי לראש. אבל בחיים לא דמיינתי, כאילו דמיינתי שתהיה יועץ, אתה יודע, יש פה הרבה שהם יועצים ואתה דמיינת שיהיה משהו כזה? כאילו היה לך שאיפה כשבאת לעבוד להגיד וואלה, אני יום אחד לא רק רוצה להיות שותף, אני רוצה לא רק להיות יועץ, אני רוצה להיות אפילו שותף? תראה, זה מה שנקרא משחק משתנה כל הזמן והדברים שאתה רוצה להשיג והמטרות שאתה רוצה להשיג הם משתנים כל הזמן אני יודע שהייתי מה שנקרא בעל יכולת זה כאילו תמיד היה לי וידעתי שאני רוצה להתקדם ולהגיע הכי רחוק שאני יכול. לא ידעתי עד כמה רחוק אפשר להגיע, כי זה, אתה יודע, הקבוצה שלנו... כמה רחוק אפשר להגיע? בכלל. אין גבול.
יפה. ברגע שאתה מבין שאין גבול, מי שם את הגבולות בדרך כלל? אנחנו, כן. בדיוק. כל בן אדם פה למעשה שצופה בתוכנית או יאזין לה אחר כך, צריך להבין שאין גבול. כאילו, זה כמו שתשאל אותי, תגיד, שאתה... כשאתה פתחת את סקסס... תראה, אתה הרבה פעמים כשכיר, אתה יכול תמיד לראות את הגבול. הרבה מאוד פעמים כשאתה מתחיל ואתה עובד באיזושהי עבודה, אז אתה אומר, בוא נעמה יעלו לי עוד 2 שקלים או 3 שקלים, עוד 10 שקלים, לאן אני כבר יגיע? אתה יודע, יש אנשים שעובדים בחברות ענק, וגם שם, כמו שאתה אומר, יש פוליטיקה, ועד שמקדמים אותך, ועד שעושים, יש המון מלחמה. השאלה, מה אתה עושה כדי, נקרא לזה ככה, לבדל את עצמך מאחרים, זה קודם כל, והשני זה להראות באמת... אז פה הנקודה באמת, באת לעבוד, עזבת את העבודה, ראוי לציין, וזה דרך אגב אני מאוד מכבד אצל עובדים, אנשים מפחדים לפעמים שאם הם יגידו אני עוזב עוד 2 שבועות לא יקבלו אותם, אתה עזבת וחיכיתי והכל היה מסודר, ובמה התחלת לעבוד? ספר להם. התחלתי להיות המניאק שעושה טלפונים. יפה. מה זה אומר? הייתי מתקשר לבעלי עסקים ומציע להם את השירות שלנו, מציע להם פגישה. יפה. והיית עובד כזה מפונק, היית מקבל מאיתנו מלא לידים, חמים וכאלה שצריך להתקשר אליהם, או שהיית... לא, יש, כמובן שהייתה רשימת תפוצה, היה CRM. CRM, שלא יודע, זה Customer Relationship Management, תוכנה ניהול קשרי לקוחות. לגמרי. והיה דפי זהב גם. נכון. עדיין. עדיין יש. עדיין יש. כן. ו? ואני זוכר שיום אחד הייתי ליד רונית, הייתה מנהלת השיווק באותו... באותם שנים, וישבתי לידה יום אחד, ראיתי מה היא עושה ואיך היא עושה ואיך היא מנהלת את השיחות, ויום אחרי זה נזרקתי למים. ומה קרה? התחלתי לקבוע פגישות בצורה יפה מאוד. 1-4 היה הממוצע שלי, הייתי סוגר שבועות של 20, 25, 30 פגישות, אבל בוא נגיד שבממוצע... ועד היום אתה מחזיק בתואר של סוגר הפגישות הכי... למרות שניצן עכשיו בצפון נותן את חפיי, נראה לי בקרוב תנשח אותך, כן? אבל... תקיש אותך. בוא נראה. בוא נראה. אין הרבה אנשים שיכלו לתת לי פייט, אבל בוא נראה. תגיד לי, למה לדעתך אתה הצלחת להשיג יותר פגישות מאחרים? זה עניין של נכונות והתכוונות, אין פה משהו אחר, זאת אומרת... תראה, אתה, בוא נתחיל מזה ככה, אתה מתחיל עבודה חדשה, אתה מתחיל איזושהי דרך חדשה, אתה גם רוצה להוכיח את עצמך. לא בייס אותך שאומרים לך, אתה עושה שיחות טלפון שאתה בא להיות יועץ? לא, לא ראיתי את זה ככה, ראיתי את זה כמו, נקרא לזה בית ספר, זה שאתה בכל מקום צריך להתחיל מלמטה, ואתה צריך ללמוד את, את העסק ומה ש, מה שקורה לפני שאתה יכול לצאת החוצה. אני חושב שזה משהו שהרבה אנשים מפספסים מהם, אתה יודע, באים אליי אנשים, אומר לי, מה, אבל יש לי תואר כזה וכזה, אבל אני למדתי פה ופה, אבל, והם חושבים שהם ישר התחילו בנקודה גבוהה, ואני שם לב... כמו שהייתי יכול לבוא להגיד לך, אחי, הייתי בעל עסק. הייתי בעל עסק, יש לי ניסיון. יש לי ניסיון. והרבה אנשים לא מוכנים לעבוד קשה, והם לא מבינים למה הם לא מצליחים, ואז הם מחפשים קיצורי דרך. ואתה יודע, אני חושב שיש לי פה תמיד תמונה של סבא שלי, הרבה אנשים לא יודעים שזו תמונה של סבא שלי שם. אה, זה? כן. וואלה, לא, גם אני לא יודעת. באמת? זה... אז מה, סתם בן אדם שמתי במשרד? אני יודע. חולב פרה? וזו תמונה של סבא שלי, ואתה יודע, קודם כל עזוב שהוא אבן דרך חשובה מאוד בחיים שלי כבוגר, אבל כשאימא שלו רצתה בהונגריה, בכפר שהם גרו, שהוא ילמד מקצוע, היא שילמה כסף שהוא יעבוד כשוליה של סנדלר אורתופד במשך שנה. כאילו המקצוע שלו היה להיות... היא שילמה כסף. שילמה כסף, כן. והיום, אתה יודע, אתה היית מוכן לעבוד בשביל להשתפשף וללמוד, ואחרים פשוט חושבים שזה קיצור דרך. זה לא עובד ככה בחיים. מי שמצליח אצלנו, פשוט מוכן להתחיל. אתה יודע, היום אני, מה שאני רואה, כמו שאתה התחלת, זה דוגמה, איתן. שהגיע לעבוד פה והיה לו פעם עסק והרוויח הרבה ואין לו בעיה להתחיל לעבוד מלמטה וזה בסופו של דבר מי שמצליח. אז אוקיי, התחלת לעבוד בשיווק וכמה זמן לקח לך עד שהתחלת מה שנקרא לייעץ? תראה, כבר הייתי צריך לסיים את הלימודים שלי אז במקביל שהייתי... שהתחלת אותם קודם? שהתחלתי קודם, כן. והיה לי כמה קורסים לסיים וממש אהבתי על הקורסים, פשוט למדתי אם אני לא טועה 3 או 4 פעמים בשבוע או אני לא זוכר בדיוק, או 4 חודשים או חצי שנה, משהו כזה, 4 חודשים, אני לא טועה. זה לקח, סיימתי את הלימודים, פשוט אהבתי עליהם, היה לי כמה קורסים לסיים, וזהו, התחלתי להיות יועץ. אוקיי, והתחלת להיות יועץ, ומה היה השלב הבא? כאילו, כיועץ, אתה יודע, אתה
בוא נגיד שבהתחלה היית יועץ חדש ורצית מאוד להצליח, לא קיבלת איזה תשומת לב מיוחדת או משהו מיוחד, ועם זאת בזמן קצר הצלחת להציג תוצאות מאוד מאוד גבוהות אצל הלקוחות שלך. זאת אומרת, זה לא שהיה לך, בוא נגיד, רוב הלקוחות פה הסווי רצון, אז זה לא שהיו סווי רצון גם ממך, אלא התוצאות שאתה היית משיג מהלקוחות הן היו מאוד מאוד גבוהות ומהירות. מה היה ההבדל? תשמע, מאוד קשה לי ככה להעיד על עצמי, ואני עד היום, אתה יודע, אני כאילו בא ואני שואל את עצמי מה, מה אני עושה, מה שונה ממה שאני עושה, אתה יודע, ממה שאחרים עושים. כאילו, אני לא רואה הרבה הבדלים, אני רואה... תשמע, כל דבר שאני צריך ללמוד והייתי צריך ללמוד, למדתי. בוא נגיד את זה ככה, אני כל הזמן... זה אני רוצה להגיד לך משהו, בסדר? מאז ומתמיד... אתה היית בן אדם שגם כשהיית הולך, אני זוכר כל פעם היית בא בבוקר והיית אומר לי, אני חייב להראות לך כלי שראיתי אתמול בלילה. ואריו מסוג האנשים שנגיד היה צריך, יצא איזה תוכנה חדשה, ונגיד לאיסוף לידים או משהו כזה, אריו לא היה בא ואומר, תשמע, תבדוק את זה, או תקנה את זה, אלא היה בא ואומר, אתמול קניתי תוכנה מדהימה, תראה מה זה. אני אומר לו, למה קנית? זה של העסק. הוא אומר, יאללה נו, 49 דולר, מה עכשיו אני אחכה עד שתקנה את זה? אני אומר, בוא אני אחזיר לך את הכסף, אומר, השתגעת, או למה אתה צריך להחזיר? נכון. אני החלטתי לקנות את זה. ואני חושב שזה היה, זה היה מתוכנן, או שזה פשוט חלק מגישה? זה חלק מגישה. זאת אומרת, זה לא... זה הכלי שעוזר לי. זה לא שאמרת, יאללה, אני אקנה עכשיו 5 כלים, זה... במהלך תקופת חיי, להראות לילד שלא אכפת לי כסף, ושבסוף יגיד, ברור לי שלא. זה פשוט כלי שהוא משמש אותי לעבודה, ועוזר לי להשיג תוצאות טובות אבל אתה מבין, שלי. אתה מבין שזה קצת עזוי, כאילו לסחירים שיקשיבו לתוכנית הזאת. אומר, מה? שאני אצטרך לקנות משהו בשביל העסק? או הוא יוציא והוא יבקש כסף בחזרה, או הוא ישלח לך את הקישור, יגיד לך תבחן את זה ותקנה, ופה תראו מה אריה עשה. אריה קידם את עצמו מראש, אני חושב שאולי המשפט, זה כאילו זה העסק שלך מהיום הראשון. אתה המשכת להיות בעל עסק אף על פי שהיית שכיר. כאילו המחשבה שלך בעצם הייתה מראש, הסתכלת על זה כאילו זה העסק שלך. כי אם אני עכשיו מסתכל באינטרנט, רואה משהו אני רוצה ללמוד אותו, ואם צריך אני קונה אותו, אני לא חושב פעמיים, אתה עשית אותו דבר, כאילו זה שלך, אף על פי שהיית שכיר, כי לא באמת הסתכלת על זה. נכון. אני גם מאוד מוכוון תוצאות, זה, זה גם אחד, אני אקרא לזה, הפלוסים שלי, אני... יש הרבה אנשים שמסתכלים... יש לך גם פלוסים? כן. יש הרבה אנשים שמסתכלים על התהליך, ואתה יודע, יש כל מיני משפטים כאלה שחשובה דרך, לא חשובה תוצאה, וחשוב זה שנהנית וזה שעשית. אני תמיד מאוד מוכוון תוצאה, אני מה שנקרא רוצה להשיג תוצאה בכל מחיר, ואני מוכן לעבור דלתות, קירות, לא יודע מה, מה שצריך שיקרה, מה שנקרא מה שידרש כדי שזה יקרה. ו... אני יכול, אני יכול להגיד לך שזה לילות בלי שינה. אני זוכר, היה לי משמרות של משמרות, נקרא לזה ככה, כאילו... ימים שעבדתי 30-36 שעות רצוף. מה, אני זוכר שאתה עבדת, היו פעמים שבשביל להגיש תוכנית ללקוח כי לא היית מרוצה או קיבלת תיקונים, היית בא בבוקר אומר, עבדתי על זה עד 4 לפנות בוקר, לא ישנתי בלילה. כאילו, עבדת, כן. לא יודע, משמרות הייטק נקרא לזה. כן. אבל אתה באמת לוקח את זה עד הקצה, אתה לא מוכן להגיש מוצר שהוא פחות טוב מהסטנדרט שלך. שלא מוגמר, מה שנקרא. והנחישות הזאת זה בעצם דבר שמקדם. זה שהלכת ולמדת, כאילו אם בן אדם באמת, אתה יודע, בא לפה כל עובד, ואני אומר לו, מעבר לתפקיד שלך, אם אתה רוצה להתקדם פה בחברה, תעשה את מה שלא ביקשו ממך. נכון. כאילו זה המוטו. אתה רוצה להתקדם, תעשה את מה שלא ביקשו ממך. נכון. ברגע שאתה תעשה דברים שלא ביקשו ממך, הסיכוי פה שתצליח הוא הרבה יותר גדול. ואתה כל פעם הבאת דברים חדשים. כל פעם יצרת, פתאום בנית איזה דף, עשית משהו, וכל פעם קידמת את עצמך. ומתי הייתה ההרצאה הראשונה שלך? אני לא זוכר. וואו, גם אני לא זוכר. הרצאה, אתה יודע איפה? אני דווקא הרציתי, זה מצחיק, אבל אני דווקא הרציתי פעם ראשונה, זה לא היה בהרצאת מבוא שלנו, בהרצאה שהיא חינמית, זה היה נראה לי הרצאה שהייתה שלקוחות הזמינו בתשלום. וואלה. וזה היה עליי את הלחץ, אלה שישבו בלוד, אוקיי. חברת... נכון, נגיד. חברת שילוח. נכון. כן. וואו. באמת זה היה הראשון? נראה לי ששם זה היה הראשון. יש מצב. יכול להיות. ואיך זה היה? קיבלתי תגובות מדהימות. תראה, אני הייתי מדריך אמון גופני בצבא, אז... הדרכה גם הייתה לי, כאילו... זה משהו שעשיתי.
הייתי... אבל רגע, תקשיב, יש בן אדם שאתה בא ואתה אומר לו, בוא תרצה, מה פתאום אני לא מרצה? אתה קפץ למים. כן, אני תמיד קופץ למים. וזה הפחיד אותך? מאוד, בטח, רעדו לי הביצים. ועדיין הלכת לעשות את זה. כן, יש לי לפעמים גם היום רגעים שרועדים לי הביצים, לא קרה שום דבר. אתה יודע, אם ככה לא, מתקדמים. אם לא רועדים לך ביצים, סימן שאתה לא נמצא במקום הנכון. נכון, סימן שאתה לא נמצא במקום חדש. לא קטע של מקום חדש, כאילו אם, כן, אם הכל אותו דבר ואתה עושה כבר דברים שהם חלק מהרוטינה ואין את הדברים שמתחדשים, אז זה כבר לא מרגש, זה לא מוסיף לך באמת להתרגש, אז אין עניין, אתה כבר מאבד עניין. לגמרי. העניין זה כל הזמן ליצור דברים חדשים ומשחקים חדשים כדי להגיע למקומות שעוד לא הגעת אליהם. לגמרי, אז התחלת להרצות ואחרי זה מה? איך זה התקדם מההרצאות? כי היום אתה מרצה הרבה. כן, התחלתי לעשות גם להרצות, כאילו אתה יודע, מה שנקרא, באתי, קיבלתי את הטבילת אש, וכשהטבילת אש טובה, אז מן הסתם שאתה מקבל עוד, עוד ועוד במה, ופעם אחת גם קיבלתי להעביר את הסדנה של יום שלם בלונרדו סיטי טאבר שלנו, שזה גם מה שנקרא איזושהי התקדמות. אני יכול להגיד לך שלא הרבה מרצים בעולם, ואני מרצה ומכיר לא מעט, מסוגלים לעמוד ולהרצות במשך 8 שעות. עזוב שיש הפסקות וכאלה, עדיין זה מתיש. אתה יודע שאני זוכר, לא יודע איך זה לך, אני זוכר שאת הסדנאות הראשונות שהייתי מעביר, הייתי מגיע הביתה והייתי אומר לאשתי, אל תדברי איתי, אני הייתי ככה, לא הייתי מסוגל לדבר יותר, די, כאילו נגמר לי המילים לשבוע הקרוב. איך זה היה לך? אני גמור בסוף, כן? זאת אומרת, זה מעייף פיזית לעשות. כי להעביר הרצאה זה עם המון אנרגיה, זה לא... כן, להיות באנרגיה 8 שעות, אתה יודע, היה בסדנה האחרונה דווקא. חזרנו אחרי ארוחת צהריים, אני ממשיך עם האנרגיות שלי, אמרתי, ארי, תגיד, לא אכלת איתנו? כאילו, מה קורה איתך? יפה. אז המשכת להרצות, התקדמת, והיה בעצם, הייתה פה עובדת, שנקרא לה קוף, כן. שהיא הייתה בתפקיד ניהולי, היא הייתה בעצם אחראית יועצים. נכון. והחלטתי שאני רוצה להחליף אותה. ואני חושב שידעו שהיא הולכת, אבל מה, לא היה לנו פה עדיין בן אדם במקומה. נכון. ואתה בכלל לא היית באופציה. כאילו אתה... תודה רבה. אתה לא יודע? בכלל... לא יודע. כאילו מבחינת הצוות, אתה לא היית בין היועצים הכי ותיקים. היית אחד שמביא תוצאות, אבל היית עוד ירוק מבחינתי. חסר ידע בשביל לעמוד בסטנדרט של התפקיד, ופתאום אני מוצא את עצמך חודש, פתאום בחדר שלי ואומר לי אני רוצה לדבר איתך, אתה בא ואתה אומר אני רוצה את התפקיד. כן, באתי, הסתכלתי לך, אני זוכר את זה, הסתכלתי לו בעיניים, אמרתי לו אני רוצה את התפקיד הזה. הוא אלעד עצר לי שנייה, מסתכל עליי, אמר לי טוב. כי תשמע, אתה צריך לדעת מתי לדחוף את עצמך. אני מאמין בתור מנהל שאם בן אדם יש לו מספיק התכוונות לעשות משהו, הוא יצליח. כאילו, אתה יודע, זה כמו במסיבה, לפעמים דווקא זה שהוא נראה פחות, אבל יש לו אומץ להתחיל עם הבחורה או זה שמצליח, לעומת החתיך שמפחד. נכון. אתה באת, וגם שלא היה לך את כל הכישורים, ואת אמרת, אני רוצה את התפקיד הזה, אמרתי, טוב, כי לקח לי כמה שניות, אבל אמרתי לך, טוב, ופשוט אמרנו, אוקיי, בוא נעשה תוכנית הכשרה, ואז בעצם בנינו לך תוכנית הכשרה מאוד מקיפה, שאמרנו, רק אחרי שתעשה את זה, תוכל, כאילו תתחיל, אבל תעשה את התוכנית, ובאמת, נכנסת לתפקיד, עשית אותו, וזה משהו שחשוב שתדעו גם לגבי אריה, וגם לגביי כמנהל. אריה בשום מצב לא בא וביקש להתקדם כמשהו שקשור לשכר. נכון. זאת אומרת, הוא לא בא והיה מוטה שכר ואמר, שמע, אני רוצה את התפקיד וכמה זה מכניס יותר. אלא הוא רוצה את התפקיד, הוא רוצה להתקדם. היית מכוון תוצאה, אתה כל הזמן מכוון פרודקט של מה אתה הולך לקבל. נכון. ומצד שני, צריך בן אדם בצד השני שלא מנצל את המצב, יודע גם כל פעם להעלות את השכר, בשביל שהבן אדם גם ירצה להמשיך ולהתקדם. כי אם אתה רק מגדיל אחריות ולא מגדיל את השכר, מה זה שווה בכלל? אתה יודע מה? אני אף פעם, אתה יודע מה נזכרתי? גם איך קניתי לך אוטו? אתה יודע, את העובד היחיד שאי פעם קיבל פה אוטו ושהיום יש לו אוטו. ומה שאנשים לא יודעים זה שהיית מסתובב באוטובוסים. כי לא היית נוסע ללקוחות בכל הארץ, היית פושט רגל, לא היה לך כסף לקנות אוטו, לא יכולת לקבל הלוואה, והיית נוסע באוטובוסים בכל הארץ ולא מתלונן יום אחד.
ואני זוכר שבא אליי אותה מנהלת ואומרת, למה אתה לא נותן לארי רכב? אמרתי, יש תגעת? מה, למה צריך לתת לו רכב? כאילו, לאף אחד פה אין רכב, באמת, אבל לא יכול לקנות. ובסופו של דבר, אני זוכר שהבאת לי את הרעיון בצורה כזאת, אני חייב להגיד לכם איך אריה בא ומחר לי שהוא צריך רכב. כן. הוא אמר לי, תראה, אני היום עושה ככה וככה פגישות, וזה מכניס ככה וככה לחברה, ואני נוסע באוטובוסים, אוטובוסים לוקח לי ביום שעתיים, בשעתיים האלה אני יכול לעשות עוד שתי פגישות, בממוצע היחס סגירה שלי הוא כזה וכזה, אם אני אסגור לפי היחס הזה וזה, זה יכניס לך בחודש עוד 30,000 שקל, ורכב יעלה לך עוד 4. הסתכלתי, חשבתי, אמרתי, יאללה, תתחדש, בוא נקנה אותו. והלכנו, חיפשנו אותו ביחד, ובסוף מצאנו, אפילו בסגירה ישבת איתי ביחד, נכון. וסגרנו את האוטו, ובאמת, הקטע הוא לא היה גרידי, הוא היה שוב, גם כשהצעת משהו, זה תמיד היה מנקודת מבט של איך זה הולך להכניס לחברה יותר, ולא רק איך אני משפר את התנאים שלי. נכון. תראה, יש אנשים שאומרים, תראה, עכשיו התחתנתי, נולד לי ילד, עברתי דירה, לקחתי משכנתה, אז אני צריך לקבל יותר. צריך לקבל כסף. וזה לא עובד ככה, אתה בעצם צריך להיות במצב. אני אף פעם לא זה שבא ומבקש ודורש, יכול להיות שזה גם לרעתי, אני לא יודע. תראה, זה מאוד תלוי עם מי אתה משחק טנגו. כי אם אתה במצב שאתה במקום שאתה רק מתקדם, מתקדם, מתקדם ומנצלים אותך, אז בן אדם ילך הביתה. כאילו, ואני מכיר אנשים שעוזבים, ישב פה אתמול בחור, שהוא עבד אצל, כמפקח בנייה, והוא היה סוג של אריה כזה, עושה הכל, לוקח הכל, עובד שעות לא שעות, מה שצריך, מחפה על כולם, עד שהוא פתאום בא, והוא בא לבעל בית שלו, והוא אומר, שמתי לו מכתב, הוא אומר לי, מה? אמרתי, תקשיב, אני לא יכול יותר, אני הולך, אני רוצה איזה חצי שנה חופש מהחיים, גמרת אותי, שחקת אותי, אתה לא מתגמל אותי יותר, אני עושה פה אחר בעבודה, אני לא יוצא לחופשות, אני לא זה. ואתה בנקודה כבר שבאותו רגע הוא היה מוכן להציל אותו בכל מחיר, אבל הוא כבר אומר, עזוב, לא, אני כבר החלטתי. כשבן אדם כבר מחליט, ביי. ואני חושב שזה גם שינוי שבוס צריך לעשות, שהוא צריך לדעת לתת כדי להוקיר. זה לא מספיק מילה טובה, זה לא מספיק לתת אתגר, אלא גם לתת מנגד. איך אומרים, צריך שניים לטנגו. לגמרי. אז נכנסת לתפקיד של אחרי יועצים. נכנסתי. ומתי הייתה המזימה הגדולה להפוך פה להיות שותף? מתי הייתה המזימה? האמת שלא היה משהו כזה, כאילו, אני לא באמת זוכר. אני חושב שזה בכלל אני יזמתי. יש סיכוי, כן, שבאת, נתת את הרעיון הזה, כאילו, או אני לא זוכר מה זה היה. כן, באחת הישיבות, אני חושב שאפילו לא היינו לבד, ואמרתי שיש לי תוכנית כזאת בעתיד. כן. וזה נרקם במשך הרבה זמן, כי לקח לי זמן לראות איך לעשות, לבנות את זה נכון, אבל אני חושב שזה חלק מהרעיון הזה של באמת לקחת ולקדם. ולהתקדם. נכון. ומה זה אומר עליך עכשיו? כאילו, מה ישתנה אם ישתנה משהו? אני לא יודע מה, אם יש איזשהו שינוי בגישה, כי תמיד הגישה שלי, מה שנקרא מההתחלה, היא שחקן מאוד... שחקן קבוצה. היא מאוד זה, אבל... בוא נה, אני עוד צריך לחשוב על הדברים האלה. מן הסתם שאנחנו הולכים לקדם את הדבר הזה ולהיות נאמבר וואן, אנחנו כבר נאמבר וואן. אבל תמיד אנחנו רוצים וצריכים יותר, ועוד לא הגענו לכל העולם, ועוד לא התפשטנו... אבל אתה יודע, אני כן שמתי לב, כן שמתי לב למשהו, שפתאום לצורך העניין מספר לך על איזה עובד חדש, מה שדיברתי איתך הבוקר, ופתאום כן אכפת לך כמה הוא הולך לקבל. כאילו... זה לא היה בתשומת לב שלי, אחרי לא, היה המשכורת של האחרים לפני. נכון, אבל זה כן שינה משהו, אפשר להגיד שזה לא שינה משהו. פתאום... אתה יודע שאתמול הייתי צריך להסביר לאון, און זה הבן הגדול שלי, okay. כי הוא שמע שדיברתי עם נאית ואמרתי, הכנסתי את ארי אל החברה כשותף, ואז תודה רבה. תודה. ואז הוא שואל אותי, אבא, מה זה שותף? ואתה יודע איזה קשה זה להסביר לילד בן 11, שהוא לא יודע, זה להסביר לו מה זה, זאת אומרת, כן, אבל למה אתה צריך לעשות את זה? למה אתה נותן לו? כאילו, מה זה נותן לך? ואז באתי והסברתי לו בעצם שזה מגדיל לך את האחריות, הוא אומר, מה, אבל הוא לא היה אחראי קודם, אתה יודע, הוא ממש היה לו קשה להבין. אבל זה היה מאוד מאוד יפה, כאילו, אמרתי לו, תשמע, הוא עכשיו כמוני, כאילו, אם אני טס לחול, אז הוא פה, והוא לוקח אחריות, והוא פתאום מסתכל על העסק, אמרתי לו, קודם זה לא היה כסף שלו, היה אכפת לו, זה רזולוציה אחרת. כשזה פתאום כסף שלך, אכפת לך, כאילו,
בן אדם זורק כוס לפח, אתה שואל אותו למה זרקת את הכוס, כאילו, מה אתה עושה? נכון. זה הרכוש שלי. ואני חושב שזה כן איפשהו משנה, אתה יודע, זה כמו שאומרים, בני זוג, מה ההבדל בין לגור ביחד לבין לגור ביחד ולהיות נשואים? זה סך הכל תעודה, זה לא נכון, זה משנה. משהו שם כן עושה שינוי. אתה למסד את הקשר, כמו שאמרת? שאלה לי אליך. עכשיו, יש לך איזשהם תוכניות, איזה רעיונות, איזה דברים ייחודיים שאתה מתכנן בתור שותף? וואה, אתה מכניס אותי פנימה, רק אתמול זה קרה. לא יודע, אני שואל. תשמע, יש פה קהל, אני רוצה להכניס את דמך. לשאלות שהן לא מוכנות, תשמע, יש לנו המון המון דברים חדשים על הפרק, זה לא משהו שהוא, יודע, קרה מאתמול להיום. בזמן האחרון אנחנו רוצים, גם פתחנו סניף בבאר שבע, גם אנחנו הולכים לפתוח סניף בירושלים, אנחנו הולכים להוציא לפחות שני ספרים. אני רוצה להאמין עד סוף השנה, או שזה כבר, אני... בקלות. בקלות, אנחנו רוצים להוציא עוד שני ספרים, אחד שלי ושל אלעד משותף. והשני אפילו, אני לא יודע איך נגדיר את זה ואיך נעשה. הולך להיות לנו אתר מנויים ענק, גדול, עוד משהו, עוד איזשהו ערך שאנחנו הולכים לתת ללקוחות. המטרה הסופית שלי זה לראות איך אנחנו עושים פה את ה... עזוב, אני יודע שהשירות שלנו והערך ומה שאנחנו נותנים הוא הכי טוב שיש על גבי הפלנטה הזאת. אני רוצה להפוך את זה למה שנקרא למגה פלנטה. שאלה לי אליך. אחד האתגרים הכי חשובים שצריך. לא יודע אם ראית, אני גם הוצאתי מייל בדיוק בנושא הזה בלי שהיינו מתואמים. יום לפני שחתמנו, שקראתי לו מוח כוורת, שפניתי לכולם והתעניינתי בנושא מסוים שאני אסטרטגית רוצה לשים עליו דגש. ויש פה עכשיו אנשים שצופים בנו ואומרים, מה צריך לעשות? מה זה עשרת הדיברות כדי להיות אריה טוקר? לא אריה טוקר ב... אתה יודע, עובד בסקסס, שותף, יועץ, בשביל להיות מצליחן. אתה מצליחן, אתה לוקח משהו, אתה דוחף, אתה נלחם. מה המוטו שלך, הכלים שאתה משתמש בהם בשביל להצליח? תראה, יש פה עניין של... הדבר הראשון זה מחויבות. אתה חייב להיות מחויב למה שאתה עושה ב-100%. אני בן אדם, באופי שלי אני מאוד מאוד טוטלי. מאוד טוטלי. מה זה אומר? זה שחור או לבן, זה או שאני איתך עד הסוף ואני, מה שנקרא, בעל העסק איתך, או שאני לא נמצא פה. כאילו, זאת הגישה. אף פעם בחיים, ואתה יודע, היה לי גם עם הרבה בני זוג, בנות זוג, סליחה. לפני שנייה עשיתי את עצמי יום. לא שזה לא בסדר, אבל זה מה שקרה. תזרום. אני כמובן בעניין של נשים. אז אני כאילו... אף פעם לא היה לי אפור בחיים, אני תמיד קשה לי להסתכל על אזור אפור, זה או שחור או לבן אצלי, ואם אני הולך על הלבן, נקרא לזה ככה, על המחויבות, אני הכי מחויב שיש, הכי טוטלי שיש, בלי שיקולים. אז מה אתה אומר שבן אדם יחליט על מטרה וילך עליה? עד הסוף. פול גז. All the way. איזה הקרבה? תן לי דוגמה להקרבה שהיית... לא לישון לילות. אוקיי. לראות פחות את הבת זוג. טוב, מה עוד? נסיעות כמו... מדר פאקר בכל המדינה בשביל להשיג לא להתפנק, יותר כאילו בצעות. אין אפשרות להתפנק. אין אפשרות להתפנק. מה, תן לי עוד כללים לבן אדם שרוצה להיות מצליחה. הדבר השני זה התמדה, מאוד קשה לאנשים להתמיד, אתה יודע, אני יכול לנסות ולהגיד בוא אני... אבל קשה, מה לעשות? אני פותח את זה, אני חייב לעשות את זה. כאילו, אתה יודע, אז אתה בהתחלה נותן את זה ואתה יכול להצליח לפרקי זמן קצרים, ויש הרבה אנשים שיש להם עליות וירידות בעניין הזה. אני לאורך הזמן בכלל, אני מנסה להיות מאוד מאוד, מה שנקרא, ליניארי. בהיי לבל שלי. ועכשיו אני אהפוך אותך ואשאל אותך על מה אתה מתחרט, מה אתה עושה שונה. יש את האלה, לא הייתי בא לעבוד פה. לא הייתי בא לעבוד פה. מה הייתי עושה שונה? מאז שאני מכיר אותו, זו שתיקה הכי ארוכה אי פעם. אני אחד שאני לא מתחרט על דברים שאני עושה בדרך כלל, ואם אני כאילו, אתה יודע, החלטתי לדבוק במשהו אז אני עושה אותו, אז להגיד כאילו, מה הייתי עושה שונה? אתה מדבר בעבודה או בכלל? כמי שהצליח כרגע בחייו ועשה מהלך והתקדם, איזה מהמהלכים היית עכשיו יכול לשחק את אותם קלפים מהיום שהתחלת פה לעכשיו, מה היית עושה שונה?
תשמע, מאוד קשה לי לענות על זה. אתה יודע, גם ההתקדמות שלי הייתה יחסית מהירה. זאת אומרת, אני מאוד, גם דחפתי את עצמי, וגם, אתה יודע, קיבלתי מה שנקרא את זה, את הוולקאם ממך, אז היה לי, אני לא אגיד קל, אבל זה יחסית קל, כי עבדתי קשה מאוד. כאילו, אין לי פה משהו, תראה, קשה לי להגיד. זה לא קל, זה היה פשוט נכון. היה לי, עבדת היה מאוד לי קשה קל, כדי שזה יעבוד. כי עבדתי קשה. נכון. עכשיו, יש לנו פה שאלה, בוא נראה שאלה מהקהל. אוקיי, זה שאלה קצת לגבי שיווק, אני פחות רוצה להיכנס לזה כרגע. אוקיי. פחות לגבי הנושא עכשיו. תראה, בסופו של דבר יש לא מעט אנשים שלא מצליחים. למה לדעתך בן אדם לא מצליח? נגיד, אני רואה פה בעלי עסקים, ויכול להיות שיש פה כאלה שמצליחים יותר ומצליחים פחות, והם שואלים את עצמם, בונה, אני רוצה להצליח יותר. למה לדעתך אנשים לא מצליחים? או לא מצליחים כמו שהם רוצים? תשמע, בן אדם שיהיה מספיק מחויבות, שיתמיד בפעולות שהוא צריך להתמיד, אבל באמת יתמיד, אמרתי מחויבות, אמרתי התמדה, ויש פה עניין של משמעת עצמית. אם אתה תסגל לעצמך את האור החיים שאתה צריך, כי אין מה לעשות, להיות בעל עסק זה אור החיים מסוים. אם אתה תסגל לעצמך את המשמעת העצמית הזאת, אם אתה תקום בבוקר מוקדם, אתה תעשה את הדברים שאתה צריך לעשות, ואם אתה תתמיד בדברים שאתה צריך לעשות, כי אתה יודע, לפרקי זמן קצרים מאוד קל לעשות את הדברים, ופתאום, אתה יודע, פעם להצליח, פעם לא להצליח. יש פה עניין של מחויבות, עבודה קשה, התמדה ומשמעת עצמית. זה אז אני אגיד עוד מילה אחת, שאולי אתה עשית את זה בוודאות, ואתה אולי תסכים איתי, זה הקרבה. יש, אומרים שאם אתה רוצה להיות מיליונר, או אם אתה רוצה באמת להצליח, תגיד לי על מה אתה מוכן לוותר. אני לא מכיר מישהו שמצליח בלי להקריב. אתה יודע, זה מי שאומר לי, אני רוצה להצליח, אבל לא לעבוד יותר. או אני רוצה שהעסק שלי יגדל, אבל לא רוצה להביא כסף מהבית. אתה יודע, כאילו הם רוצים, אבל לא מוכנים באמת לעשות whatever it takes. כן. כאילו, אתה לא באמת מוכן להקריב מה שצריך. ולעומת זאת, אתה אחד שמשחק על כל הקופה. נכון. נכון? בכל חזית. נכון. אתה יודע, יצא לי אתמול להגיד לעינאית משהו כמו, לא זוכר על מה דיברנו, אמרתי, תשמעי, אריה זה מישהו, אני יודע שאם בשתיים בלילה אני אתקשר אליו ואני אגיד לו, אני צריך אותך עכשיו, בוא ניפגש, אתה לא תשאל אפילו למה. כאילו, כי זה מה שצריך, זה מה שעושים. זה כאילו, ואני הולך לבדוק את זה, אבל במהלך השבוע הקרוב. איך עושה שעון ורק להתקשר. כן, אבל זה באמת הנקודה, זה מישהו שהוא באמת מוכן לשחק על כל הקופה. ואנשים, הרבה אנשים אומרים שהם מוכנים לשחק על כל הקופה, והם לא. ואני אתן לך דוגמה, שיצא לי בעלי עסקים שהייתי יושב איתם. הוא אומר, כן, אני מחפש משקיעים, אני מאמין בעסק הזה והכל. אומר, והיית מוכן למשכן את הבית שלך בשביל לקחת את ההלוואה שאתה צריך? אומר, נראה לך מה פתאום, ואם זה לא ילך? היה אותי, אז אתה ממש מאמין, כאילו, ואם זה לא ילך? אומר, לא, אבל אתה יודע, זה הבית שלי, כאילו, מה, איפה אני אישן? אז אתה לא מוכן באמת לסכן הכל. אתה לא מוכן ללכת על כל הקופה. נכון. ואני חושב שהמסר הוא באמת גם להקריב. לגמרי. אז אני מאוד מודה לך, אבל לפני שאנחנו מסיימים, יש לנו היום איזו הרצאה של מרצה מאוד מכובד. מרצה בכיר. שמעת עליו. אריה תוקה. נכון. שיווק בדואר אלקטרוני. לגמרי. הרבה אנשים אומרים שזה לא עובד כבר, שאנשים חופרים, שאתה עומד בפקקים. אז הכל נכון, אבל עדיין אפשר לעשות את זה הרבה יותר טוב מאחרים. יש כל מיני טריקים ושטיקים. נכון. נכון? אז זו הרצאה שאנחנו חוזרים עליה הרבה, אתה יודע, לאור הביקוש, הרצאה הקודמת, אני הרציתי, היה פה לפני איזה חודש, חודש וחצי, בדרך כלל לא חוזרים כל כך מהר על הרצאות. 19 הרצאות שונות. אבל זה פשוט, אולי מהמפוצץ לא היה יכול לרשום עוד אנשים, אז אנחנו עושים שוב. אז מי שלא הספיק, היום זה הזמן, ולא לשכוח, כל יום 50, מ-8-9. היום 50. 50. ומי שלא הוריד את האפליקציה, אז קדימה, להוריד את האפליקציה, לרשום ייעוץ עסקי. מקום ראשון. לגמרי, אנחנו מקום ראשון, ייעוץ עסקי עם שני יהודים. ותתחילו לנו, אתם שם, היה לי 1,000 סרטונים ו-42 תוכניות. וואו. בוקר. חברים. שוקרי. ביי. להתראות.